לקוחות יקרים, דירת 4 חדרים באכזיב, למחירה בבלעדיות טופ נדל"ן. זה הבניין הכי טוב. בואו אחריי ותבינו למה אני אומר שזה הבניין הכי טוב שיש באכזיב. שימו לב, אנחנו נכנסים לדירה. קודם כל, בדירות 4 חדרים, להבדיל מה5, יש לנו מקום מוגדר של פינת אוכל. ממש מקום מוגדר לשולחן פינת אוכל, מטבח, בסך הכל נהדר, מאובזר, כל מה שצריך, קיריים, תנור. פה אתם יודעים מה זה, זה בעצם פינת הבלגן של הבית. עכשיו, הרבה מה עושים, פה יש לנו את הנישה של המכונת כביסה מייבש, אבל תשימו לב, פה בעצם זה קיר גבס. הקבלן נתן את זה פה את האפשרות, וישנם פה הרבה פשוט שעושים פה דלת, וממש מרוויחים פה עוד חדר, ממש חדר לכל דבר. עכשיו תראו את הסלון שלנו, ובעצם היום יש גם ראות נהדרת, אפילו רואים את בנייני האוניברסיטה בחיפה. בגלל שאנחנו חזית דרומית, שום דבר לא יכול להסתיר לנו את הים לכיוון חיפה. תראו את כל האוניות במפרץ חיפה, אפשר לראות את האוניות. ממש נוף ים פתוח. זאתי השמורה, מי שלא יודע, פה יש לנו את הגני ילדים, שזה נהדר, גן שעשועים, אתם יורדים עם הילדים. פה לא יבנו כי זה השמורה, לכן זה יתרון עצום. שאומרים לוקיישן בנדלן, לזה מתכוונים. אי אהבה במים, ממש יוצאים מהבית, הולכים 300 מטר ברגל, אתם בחוף הים. החדר הורים גם בעצם צופה לכיוון מערב, מקבל בריזה מערבית נהדרת. כשלחדר הורים יש לנו מקלחת שירותים, חדר ילדים מרווח ונוח שגם הוא יוצא למרפסת, אמבטיה שירותים של בני הבית, ניאגרה סמויה, אסלה תלויה, מיזוג מרכזי יש פה, וזה הממ"ד של הבית. דירת 4 חדרים, כמובן מעלית, חנייה, מחסן, ממ"ד, מרפסת. הדירה בבניין הכי טוב. לכן יש לכם פה הזדמנות לקחת דירה נהדרת, פנויה מיידית, מפתחות בתיווך טופ נדל"ן. הקודם זוכה, וזה בפירוש הקודם זוכה, כי זה הבניין הכי טוב. מי שלא יודע, כל הדירות 4 חדרים, כל אחת פונה לשנייה. בגלל שזה הבניין האחרון, היא נהנית מהנוף המטורף הזה. תסתכלו איזה נוף. תהנו.